עוד פעם לעזוב את המשפחה. עכשיו בוא תשמע לי. זה הצו, עם תמונה מוגדרת. עכשיו בוא תשמע לי. אתה דיברת, אני עכשיו אדבר ואתה שואל. זכותך. אתה, יש לי הקלטות שלכם גם. אתם מחייבים אותנו, לא רק אומרים, אני אומר, מחייבים אותנו לעלות במדרגות האלה. המדרגות האלה לכאורה הם לפי מה שאתה אומר הצו. ולכן אתה לא יכול לשחק איתנו משחקים. אם אתה אומר לי תהיה כאן, תעלה כאן, אתה לא יכול לבוא אליי עכשיו ולהגיד לי ללכת מכאן. במדרגות האלה, אני עכשיו עונה, שואל, אתה עונה. במדרגות האלה, האם אני יכול לעלות ולרדת? כן. יפה מאוד. אתה לא תהיה שם, אני הולך הביתה. אז מעכשיו, אני מודיע לך, אני מודיע לך שאני נמצא כאן, אתה הודעת לי הרגע שאני יכול לעלות ולרדת, וזה מה שאני עושה. נקודה. אני שוב פעם מסביר את עצמי. אני שוב פעם מסביר, ואני מציג לך תמונה. לא, אתה לא עונה למה שאני אמרתי לך, ואני אומר לך, הנה, אני מציג לך את התמונה. תעכב אותי, אתם חשופים לתביעה, אני אדבע אותך. אתה מאיים עלינו? אני מודיע לך. אני עוד מצוין. אין לי בעיה, בוא בשם. מה הוא עושה? הוא בבדי שאומר לך אתה. מה הוא עושה? אני מודיע לך שאתה חשוף לתביעה. אתה חשוף לתביעה. כרגע אתה חשוף לתביעה. אני מודיע לך. אני מודיע לך. אתה לא יכול להגיד לי תעלה תהיה, ואחרי זה אתה לא יכול לראות את זה. אתה, אני מגיע לך שאתה... אתה מוסיף לאנשים, אתה מוסיף. אני מגיע לך שאתה חסוך לתביעה, אני מתכוון לתבור. מה שאתה עושה זה לא חוקי. מה אמרת? אתה שם, מר. וואלה, מה אמרת? מה אתם רוצים ממנו?